כי כשצוחקים, הפה נפתח! כן, ואיך אתה מתכוון להצחיק אותה? נראה אותך עכשיו! אל תדאג, יש לי בדיחות לכל מצב. ביער נפגשו להן שלוש חיות, פיל פרה וגם פרפר עם נקודות. אמר הפרפר, כולנו מתחילים באות פי. מה פתאום, אמר הפיל, בכלל קוראים לי סרגי. חה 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 חה, איזו בדיחה. איש אחד הלך לרופא של חיות, הוא חשב שהוא כלב ולא ידע מה לעשות. שאל אותו הרופא, כמה זמן זה נמשך? מאז שאני גור ענה האיש ונבח. חה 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 חה, איזו בדיחה. חה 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 חה, איזו בדיחה. חה חה. מה זה? היא לא צוחקת, אבל לא לדאוג, אנחנו נצחיק את הצדפה, וכשהיא תצחק, הפה שלה ייפתח! ילדים, אתם אוהבים לצחוק? בואו נשמע. רגע, רגע, זה לא מספיק. ההורים חייבים לעזור. אז כל ההורים עכשיו מדגדגים את הילדים! קדימה לדגדג! לדגדג! תנו לצחוק לצאת החוצה! כמה טוב לצחוק! ישנו דבר נפלא וגם מתוק שיש לכל אחד, וזה הצחוק. צחוק גדול, צחוק קטן, צחוק משוגע. מה צריך בכדי לצחוק? למשל על הפרצוף הוא גא. יש צחוק שמתגלגל, לשני יש צחוק של גרגמל, לתינוק יש את הצחוק הכי טרי, אם תצחק תמיד תהיה בריא. יש צחוק כזה וצחוק כזה, אז בואו ונוציא את הצחוק מהחזה. ביחד